ואני מתכבדת מאוד להזמין את פרופסור אריאל הירשפלד להרצאה קצרה על הסופרת והמשוררת פניה ברגשטיין. פרופסור אריאל הירשפלד חוקר ומבקר ספרות, אומנות ומוזיקה, מרצה בחוג לספרות עברית באוניברסיטה העברית בירושלים, ובבית ספר מנדל למנהיגות חינוכית בירושלים. בין ספריו, כינור ארוך, לשון הרגש בשירת חיים נחמן ביאליק, שיצא בהוצאת עם עובד ב-2011, ולקרוא את שי אגנון שיצא בהוצאת אחוזת בית ב-2012. אריאל, בבקשה. תודה רבה. בוקר טוב. יש דבר מאוד משמח בכך שיש עילה לדבר על פניה ברגשטיין, ועל כך שכתביה פתאום יקבלו איזו נוכחות חדשה, משום שאוסף שיריה, או הספרים המקוריים, אבל אוסף שיריה אסיף, הוא היום נחלת אנשים מעטים מאוד, ורק מעטים קוראים אותו, ומעטים מודעים לנוכחות הרוחנית המעודנת והנועזת של המשוררת היחידה במינה הזאת. בכלל, כל התופעה הזאת של השירה שצמחה בעמק, פניה ברגשטיין היא חלק מ... עולם שירי, ארץ ישראלי מיוחד, שונה מהעולם התל אביבי, שהיה גם שולט מאוד, קולני מאוד, פעיל מאוד, וגם מפורסם מאוד. את העולם התל אביבי עם שלונסקי ואלכסנדר פן ואלתרמן ולאה גולדברג, ואת כל אלה כולנו מכירים, ואת שירתם רבים עוד קוראים עד היום. שירת העמק הייתה מקום שהבדיל את עצמו במודע, והוא ידע שהוא עושה דבר אחר, המקום הזה. היו בו משוררים, הזכרתי כבר את פניה, אבל יהושע רבינוב, למשל, ויוצרים מאוד מאוד מעניינים בתחום המוזיקה, כמו מתיתיהו שלם, כמו משה קרמי, הם כולם גם הכירו זה את זה, והיו עוד, אני רק התחלתי את הרשימה, והם הכירו זה את זה, והם, היות והסביבה, המקום לגביהם היה כל כך דרמטי, והוא היה מקום בעל רגשה גאולתית, אפשר לומר. הם היו חדורים באותו עניין גדול של הציונות באותם ימים, בעידן ההירוי שלה, אנחנו מדברים על שנות ה-30 וה-40 וה-50 גם, היא אמנם נפטרה בראשית שנות ה-50 כאישה די צעירה, באמצע חייה ממחלה, ולא המשיכה בפרויקט הזה שהתחילה בו בכישרון כל כך גדול. ולגביהם זאת האדמה ה... קדושה ממש, הם קידשו גם את חייהם בתוך זה, ובלי זה אי אפשר להבין את הפתוס ואת היופי המיוחד של השירה הזאת. אחד השירים של שירת העמק עוד שרים כמעט כל ערב שבת בהרבה בתים, וזה ירדה השבת של יהושע רבינוב, עם ההלחנה הנפלאה של זהבי. ושם אתם רואים, הכינרת היא ארון הקודש בשבילם. עכשיו, הדמות הקדושה של שירת העמק, שהיא לגביה משהו כמו כמעט מרתיר, זאת רחל המשוררת. ואני אקרא את השיר לרחל של פניה ברגשטיין, כדי להיכנס רגע אל עולמה של ברגשטיין. אחות נעלמת, כך היא פותחת את שירה, לאחת היית עכשיו, עם לחש הגלים בים כנרת. עם אבק האדמה עלי גדותיו. יקר זכרך, אחות, ושורות שירייך הצחורים, כפרחים ענוגים על אם דרך, כתפילה למרומים. זה הטון, מאוד מעודן, אבל ראו את הפנייה הזאת לרחל. הם לא פונים לביאליק או לאורי צבי גרינברג, הם פונים לרחל. כמעט הייתי אומר פונים מזרחה לרחל.
אין אדם שלא קידש את שמה בדור ההוא וגם אחר כך. אתם ודאי מכירים את קברה עם הספר עליו. אבל ראו את הניסוח הזה, לאחת היית עכשיו עם לחש הגלים בים כנרת. את עכשיו חלק מן הנוף, את חלק מן המרחב, את הוויה אימננטית ברוח של המקום. המעורבות שלך עם הפרויקט הציוני, אבל המילה פרויקט ציוני אז לא הייתה מוקפת מרחאות. היא הייתה הדבר עצמו. שעשו אותו בלהט, ולא מתוך הרגשה שגם זה מתוך אימות עם משהו אחר, כמו המילה ציונות היום, שהיא אימות גם כלפי חוץ וגם כלפי פנים. ראו למשל את השיר שלה על פרויקט הנטיעות בארץ. הוא נקרא יערות. אני רק אקרא חלק מזה, שיר ארוך מאוד, אבל תראו את את ההינף של הניסוח, איזה גודל של ניסוח. שממות אשר קמהו לצל עמוק רוגע, סלעים אשר הבהיקו מול השמש בלובנם, ודורות עלי דורות טבעו מכחול השחק, ומכל אשר נטעה אלי גבולם את אלבונה של קרחותם המיותמת, וחיפורים לאירומם ספוג השכול, חלמו שנים עלי שנים על יער, מתנועע ולוחש את שיחתו אין קול. זה החלום הציוני, שיהיה כאן יער. למיתו של דבר, הם ידעו היטב על היער שהיה שם, שנחרט על ידי הטורקים. זאת אומרת, זה לא בדיוק רק רעיון צפוני שהושט על הארץ. ואני קופץ על בית, שנה, שנה, ועוד נקפו שנתיים, והשתילים אשר לוטפו באצבעות, ומולאו בהקפדה אחד-אחד בלייעדר בם, הפכו גזעים מעתירי נוף עוד. אני עוצר כאן, זה ארוך ארוך, זאת עלילה שלמה. ומי שמכיר את סיפורי הילדים שלה, שהם פשוט נפלאים, וכמובן, בוא אליי פרפר נחמד, אבל סיפורי הילדים בחרוזים אדומים למשל, זה הטון, זו מעורבות עזה מאוד בפרויקט הגדול של לחיות כאן. עכשיו זה צד אחד. הצד השני, ואתם מכירים אותו בוודאי יותר מכל, כי זה השיר הכי מפורסם שלה, אולי בצדק, זה השיר ניגונים. שאם תצליחו להוריד רגע את המנגינה היוצאת מן הכלל, הפשוט נפלאה של דוד זהבי, אין לי אף מילה רעה להגיד עליה, אבל ראו את הטקסט הבלתי רגיל הזה. שתלתם ניגונים בי אמי ואבי, ניגונים. מזמורים שכוחים, גרעינים, גרעינים נשאם לבבי, אתה הם עולים וצומחים, אתה הם שולחים פורות בדמי, שורשיהם באורכי שלובים, ניגונך אבי ושירייך אימי, בדופקי נאורים ושבים. אני עוצר שנייה, מי שמכיר את שירת רחל, זה הייתי אומר, רחליזם. כלומר, זה משהו, זה לא פלגיאת חלילה. משהו שהיא קולטת, איזה רעיון של מישהו שחי בתוך השני, וזהה עם האורקים שלו בצורת עץ. וזה השיר בגנין את העתיכה של רחל. ראו איזה וריאציה נפלאה היא עושה כאן, ועכשיו אבל היא מובילה את זה אל האסון של הדור, אל חורבן יהדות אירופה. ומותם של הוריה ומשפחתה, מפוסח הבית הנה יעזי, והיא מסיימת כל הגה איתם, וכל צליל ייעלם, בי כולכם הרחוק כי יהום, עיניי אעצום, והריני איתכם מעל לחשכת התהום. עכשיו אתם, אם קוראים את זה, לא צריך מורה לספרות כדי לראות, שזה מנוסח ביופי אינסופי. זה מסתירה מנגינה. כלומר, המנגינה לוקחת את המילים כאילו זה היה מובן מאליו להגיד אותן. הן נראות כאילו גם אנחנו יכולים להגיד אותן. בעוד שזהו זיקוק בלתי רגיל של רגש.
וזהו כוחה, זאת הנקודה הפניה ברגשטיינית הזאת, של לזקק דברים באופן מאוד מאוד דק, ומאוד מאוד צלול. ואני אסיים את הדיבור הקצר, בעוד חוויית עמק מעניינת, שהיא נותנת למימוש. אתם יודעים שבעמק היו כמה בתי טבע, אחד מהם עוד עומד על טילו, אם אפשר לומר, וזה בית שטורמן, בעין חרוד, זה לא רחוק, זה אני יודע, 2 קילומטר מאיפה שהיא כתבה את השיר, והיא כמובן הכירה היטב את זה. ובבית שטורמן יש, עד היום, למעצבה, כל מיני עוברים בתוך, אתם יודעים, בתוך צנצנות, והיא מקדישה לעובר כזה שיר, זה נקרא בבית הטבע. עכשיו, עניין האימהות לגביה היה מרכז חייה, והיא גם הקדישה לא מעט שירים לאימהות שהיו לראשונה אימהות בקיבוץ, והיא גם שכלה את בנה. אבל הדבר המרתק בשיר הזה, שהיא מתייחסת אל העובר כאם, לא קבר דומם, לא ציון ולא שם, לא שורת מצבות ולא צל עץ אבות, ארונות זכוכית שקופים, מדפים, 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 ובסגור של צנצנת, שקופה וצוננת, סגור ומסוגר, העובר, מקופל רגליים, שלוב ידיים, עיניו עצומות, ונמות, פיו הקפוץ, קולה זעקה, לעולם לא תבקע, וראשו המוטה אל כתף, וראשו השמות ועייף, יאזין עוד דומם, לצליל לא יבוא, לא יבוא לעולם. מי שקרא את השיר הזה לא יכול לשכוח אותו. זה העין שלה, זה המבט שלה. היא הייתה אישה, היינו אומרים, רוחנית מאוד. ואני לא מתכוון לרוחנית, אלא, כלומר, לדבר ה-New Age במודה, ושעושים אותו בקלקלות על ידי כמה תפילות כלפי חוץ. היא הייתה איש רוח מאוד מאוד מעמיק, ועם איזו הילה סביבה. והעדויות עליה, זכיתי ללמוד ספרות בתיכון אצל חברה טובה שלה, רבקה גורפיין המנוחה, והיא סיפרה לי עליה הרבה מאוד. והנוכחות שלה, שמרגישים אותה גם בטקסטים, אתם רואים את זה, אתם חשים את זה, משהו שם מחזיק איזו הילה. וזאת באמת ברכה גדולה שהטקסטים האלה עכשיו באים אל רשות הרבים, וכל אחד יוכל שוב לקרוא בהם, אלה שמקפידים עוד לקרוא שירה. אז תודה רבה לכם.